ההמצאות והחידושים. אולי גם פולי בתור איש שב"כ עכשיו פתאום ילמד משהו. צריך לקרוא, כן, בהחלט. עורך דין ישראלי, שוף. שבוע שעבר הסתיימה התערוכה, כמו בכל שנה יש בתערוכה הזו הרבה דברים מעניינים, אבל הדוכן שאותנו הכי מעניין זה הדוכן של גולן ספיישופ עם כל הגאדג'טים המעניינים בענייני חקירות, מצלמות, משדרים וכל מה שיוצא בזה. הבאתי כמה חידושים מדליקים שיכולים לשמש כמעט כל אחד. בואו נתחיל. הטלפון התמים הזה לכאורה, אתם יודעים מה זה? טלפון אמרת. לא, זה שעון. אבל זה שעון שנקרא הולדר, שמתחבר לתוך שפורפרת טלפון רגילה לחלוטין, שהופכת את מוזיקת ההמתנה. אתם יודעים שבכל עסק יש מוזיקת המתנה, רוצה את מני, אנא המתן, מעבירים את מני. הצד השני, אפשר לחבר את זה לקו טלפון רגיל, אל תוך שפורפרת הטלפון, וברגע שזה מחובר, אדם מתקשר, אתה שם אותו פשוט בהולד, הוא שומע מוזיקה, אתה יכול לבחור בין מוזיקת רעש גלים לבין רדיו רגיל, ואתה שומע את כל מה שהוא מדבר. כמה פעמים רצינו לדעת מה אומרים עלינו כשאנחנו נמצאים בהולד. דבר מעניין, מדליק. כמה פעמים רצינו להיות זבוב על הקיר, והנה יש לנו הזדמנות להיות שעון. נכון, שעון על הקיר, שעון על השולחן של איש העסקים. עוד דבר מעניין מאוד שהבאתי, זה, שימו לב, עד כמה המזעור הולך ונהיה מדהים. מצלמה בתוך ראש בורג. רואים את הראש בורג? לא נכון, בתוך הראש בורג הזה... מה יש? שימו לב, בורג תמים נמצא על הקיר, מוסלקת בתוכו. מצלמה... ראו עכשיו מה שקורה בצד השני של האולפן. זה היה קטע ליגאל שילון עכשיו. ושימו לב, פשוט בורג תמים. אנחנו מגיעים לפעמים להתקנות סמויות בכל מיני מקומות, שבהם אין מקום להסליק את המצלמה הזהירה ככל שתהיה, והנה לנו פתרון מאוד יפה, אפילו בורג על הקיר, בתוכו נמצא... אתה יכול להזיז איזה טיפה? כן, הנה, בבקשה. תזיז אלינו, עוד. אני מבינה שחסרה לך איזה מצלמה או משהו. חסרה לי קצת חסיפה, תן גם את מירי, יפה. עכשיו תן עוד קצת את פולי. זה בתוך אנחנו פולי שיושב בפאניקה. את פולי אני אראה עם משהו נוסף. שימו לב. אנחנו רוצים לראות עוד משהו. שימו לב, לפעמים אנחנו מגיעים, אבל אפילו ברגים אין. אבל מה יש כמעט בכל חדר? או מנורת לילה, או מטען של טלפון סלולרי, ולכל מטען או מנורת לילה יש שנאי. שנאי רגיל, אתם רואים? שימו לב מה קורה עם השנאי הזה. השנאי הזה הוא מצלמה, והנה עכשיו אנחנו נראה את פולי. הוא מפחד, תראה איך הוא מפחד. עכשיו... לא, הוא אמר, אני אראה משהו אחר, אמרתי, אולי יש לו מה... עכשיו שימו לב. בגולן ספיישופ חשבו על זה שאפילו השנאי צריך להיות עם נורה אדומה נדלקת, נכון? שימו לב, תראו איזה יופי. יפה מאוד. אפילו הנורה דולקת כרגיל, השנאי עובד. שמישהו מצטלם מידע שמצלמו אותו ויוכל, אתה יודע, והשנאי התמים הזה, הוא פשוט מצלם כל מה שקורה בחדר ומשדר לוידאו שמקליט. דיברנו כבר על וידאוים כאלה קטנים שמראים ומקליטים מה שקורה במשך ימים ארוכים. הבאתי איתי עוד כמה דברים, כמו למשל משקפת מרגלים מאוד קטנה שאפשר להשתעשע בה כשהולכים ביחד עם הילדים לים. כן. או למשל... על מה בדיוק מתצפתים בים? עם הילד טובע. בדיוק על הילד הטובע מתצפתים. אתה מהים עם המשקפת רואה את המציל בבית, כי הוא שובת. אתם מכירים את העינית של הדלת? העינית התמימה הזו? כשאתה נמצא אחרי הדלת ואתה רוצה לדעת אם להיכנס כי יש בבית כלב, אתה איזשהו חוקר ביטוח או משהו כזה, אתה רוצה לדעת משהו כזה או אחר, יש לך הופך עינית, אתה מצמיד את זה פשוט לעינית של הדלת, ואתה רואה מה קורה בתוך החדר, בתוך הסלון של הבית, כאילו אתה נמצא בתוכו. מדהים. מדהים. רציתי להביא איתי דלת, אבל זה קצת גדול, אבל... שמע, אני יוצאת בפרנויה מהפגישה הזאת איתך. אני מקווה שבאת סיפוקך, הכל בסדר? שזה נראה טוב בבית. לגמרי. אוקיי, אם ככה זה נרגוע. יש פה עוד כמה דברים, אבל אני אשאיר את זה לשבועות הבאים. בהחלט, בהחלט. דברים מדהימים שבגולן ספיישופ עושים לאנשים. התערוכה הזאת היא תערוכה שמתקיימת כל שנה, מציגים בה אנשים מכל העולם. תשאיר משהו לומר בשבוע הבא. לשבוע הבא. יש לך כרטיס ביקור? אייל סברו, תודה רבה. תודה רבה. פולי, אתה רואה, זה לא התפוצץ. יפה מאוד. כן, שום דבר לא התפוצץ, ואנחנו... אייל, יש לי שאלה לאורן. כן, זה פחד. או לא. פחד, גם אני מרגישה ככה. אורן, מתי יום ההולדת שלך? מה אתה רוצה, בורג? מכל מה שהיה פה, מה היית רוצה מתנה? דווקא מה שאתה מחזיק ביד נראה לי נכון.